שלום חברים, היום אנחנו נדבר קצת על מודעות עצמית לגבי הגוף שלנו. אני ראיתי אנשים שמנסים לקדש את עצמם ולהגיד, תשמע, הריח שלי זה ריח טבעי וזה אני בעצם. ואני חושב שאנשים שאוכלים אוכל מתועש, אוכל מבושל, אוכל שלא נועדנו לאכול אותו, באופן טבעי נועדנו לאכול פירות וירקות. נהיה לנו ריח מסריח בזיעה, נהיה לנו ריח מסריח באזור של החלציים, זה האזור של האיברי מין שלנו. וזה לא משנה אם אתה גבר או את אישה, לכל אחד מאיתנו יכול להיות ריח לא נעים בחלציים, באזור של האיברי מין או בצ'כי. אז חברים, אם יש לנו מצב שבו אוכלים שום, בצל, דברים חריפים או דברים מבושלים, כל הדברים האלו גורמים למצב שיוצא לנו ריח מסריח בזיעה, ריח מסריח באזור של החלציים. האזור של החלציים זה איפה שאיברי המין שלנו, יוצא ריח לא נעים. אנחנו צריכים להיות מודעים לזה שהתזונה מאוד משפיעה בעניין הזה, וחשוב לדעת את זה, אוקיי? אנחנו צריכים להתנקות במים, מים בלי חומרי ניקוי, וזה מספיק, אוקיי? אני לא אומר עכשיו להשתגע, אבל צריך להיות לנו מודעות להתנקות. עכשיו, אם היינו אוכלים רק פירות ופירות איכותיים, אני יכול להגיד לכם שהיה לי תקופה שאכלתי רק פירות, לא היה לי ריח מסריח בבית צ'כי, אוקיי? לא היה לי תופעה, אין. וגם בחלציים היה לי ריח של פירות. הייתי אוכל למשל תפוזים בעיקר, היה לי ריח של תפוז. אוכל תירס, ריח של תירס. זאת אומרת, יכול להיות לנו ריחות נעימים באזור של החלציים, אבל בשביל זה צריך לאכול רק פירות. אם אנחנו לא אוכלים רק פירות, צריך להיות מודעים לזה שהריח הזה הוא ריח בעייתי, הוא לא נעים. אתה לא יכול לקדש את עצמך ולהגיד זה הריח הטבעי שלי, זה אני. אוקיי? מתנקים במים ופותרים את הבעיה הזאת. אז עד כאן להיום, ונתראה בפעם הבאה. יאללה ביי.